איפה זיווה? אני פה. מוכנה? זה הבת של זיווה מצלמת בווידאו. הבן זוג גם. הבן זוג מצלם במצלמה סטילס והכל בסדר. כל השאר מצלמים באייפון. זיווה מיוד בה. כל המשפחה שלי, האחיות שלי, גיסי, בן הזוג שלי, האהוב, אסף, ואמא שלי, והבת שלי. טוב, אז רנית, אנחנו מתחילים לחלוקה לפי פרקליטויות. ברכות ראשונות מפרקליטות מחוז תל אביב פלילי. כשאני חושבת על רגעי לחץ בעבודה שלנו, הרבה פעמים את חלק מהם. בדיוק כשמקלידים כתב אישום או סיכומים או כל מסמך אחר שאנחנו בדקה ה-90 להגישו, ואז רוצים לשבור את המסך או לזרוק אותו דרך החלון או לחילופין את עצמנו, כי לא מסתדר משהו במסמך, הכל מתגלגל, ואז טלפון לזיווה. מהעבר השני, אותו קול רגוע. פעם, עוד לפני שהיית משתלטת לנו על המחשב, פשוט היית מגיעה לחדר, עם העיניים הכחולות המרגיעות, החיוך הממיס, ומתיישבת מול המחשב, אל תדאגי, כמה דקות והכל יהיה בסדר. וכך היה. ולהסתכל עלייך עובדת על המחשב חוויה אחרת, כמו קוסמת. ובאמת, תוך כמה דקות המסמך מסתדר. היכולת שלך לבנות עבורנו סיכומים בתיקים הגדולים, לעקוף את וורד ולנצח את ביל גייטס, הפכו אותך למישהי הרבה מעבר לתורמכת לחימה, לאחת משלנו, לשותפה מלאה בעשייה. ואין אצלך דבר שהוא בלתי אפשרי. הכל אפשרי, לא מוותרת, והכל ברוגע, ותמיד, אבל תמיד רוצה לעזור. אני יודעת שגם פנינו אלייך בשעות לא שעות, שאת מחוץ למשרד, ותמיד נתת מענה. וכשנפטרים העניינים, ואחרי שמוגשים כתבי האישום והסיכומים, תענוג לשוחח איתך, לשמוע על הגישה שלך לחיים, על הבת שלך, על זוגיות, על טיולים, ועל כל מיני עניינים. זיווה, את חלק מהמשרד שלנו יותר משני עשורים, חלק מרכזי משמעותי עבור כל אחד ואחת מאיתנו. בכל האירועים נטלת חלק והרגשנו שאת ממש חלק מאיתנו. והיום אנחנו נפרדים ממך. כששמעתי שאת עוזבת, חשתי מתחושת אין אונים, מה נעשה בלי זיווה? לצערי לא הצלחנו לשנות את רוע הגזרה, והגיע העת לומר להתראות. אבל לפני כן רציתי בשם כולנו לומר לך תודה ענקית. תודה ענקית על סבלנות אין קץ, על עזרה נתינה, חיוך והרגעה. אנחנו מאחלים לך הצלחה בכל אשר תפני, עם היכולות שלך, היצירתיות והחוכמה, והשמיים עבורך הם הגבול. אוהבים אותך וכבר מתגעגעים אלייך. יש לא רק דברים, יש גם מתנה. זה סער, מתנה. רגע, יש תקשיבי. מה אני אגיד לך? אני בטוחה שאנחנו מעכשיו נחלק את התקופה, מה היה לפני, כלומר כשהיית כאן, ומה יהיה אחרי שאת הולכת. אני צופה קטסטרופה. אני באמת לא יכולה לחשוב מה יהיה בלעדייך. את מהיום הראשון, שהתחלנו בכלל לראות את המסך הזה ולהבין שאנחנו צריכים להתמודד עם מחשבים, אני מדברת על הדור היותר ותיק. הצעירים שכאן נולדו עם זה, אבל אנחנו הוותיקים, בלעדייך אין סיכוי בעולם שהיינו מצליחים להתעסק עם הקבוצה הזאת. כך נכון. והדבר הזה, אין סיכוי, ואני אומרת את זה, זה לא כדי להגיד ולא מהשפה לחוץ. זה אמת לאמיתה. את הצלת אותנו מקטסטרופה. עכשיו, אני לא יודעת מה יהיה אחרי שאת תעזבי אותנו. אנחנו כמובן ניסינו לשנות את זה, את יודעת בעצמך, ניסינו פנים, בכתב, בעל פה, בכל דרך שהיא, והאמת, לא בשבילך, בשבילנו. למרות שאנחנו מאוד אוהבים אותך, אני פשוט לא ידענו להבין, אני לא יודעת, אבל באמת קשה לי להבין מה יקרה אחרי. ואני גם לא בדיוק מבינה את מי שמכיר את החלטות בנקודה הזאת. מה אני אגיד לך? אני בטוחה שאת תצליחי בענן. קודם כל, כי את מוכשרת בטירוף. כל הנושא המחשבי הזה זה ה-DNA שלך. ואין לי ספק שתהיה לך עבודה, רק תרצי, ותרצי גם לעבוד ולא רק לבנות. עם אסף, אז אני בטוחה שתהיה לך המון עבודה. אני מברכת
אנחנו מהמחלקה האזרחית. מבחינתנו, זיווה הייתה פה מאז ומתמיד. בשנים שעוד היה ניתן ליצור קשר עם אנשי המחשבים באופן ישיר, היינו נעזרים בה בכל פעם שהמחשב הסתיר לנו פנים. גם פגשנו אותה בבואנו ובצאתנו עם חיוכה רחב והעיניים הירוקות. סליחה. ב30 שנים אפשר להחליף בני זוג, אפשר לגדל ילדה. למדנו יחד גם כיצד ניתן לאכול נכון, ושמענו על ריצות הבוקר שלך. בחיים לעתים נדרשים שינויים. אנו מאחלים לך זיווה שתמשיכי לרוץ ולאכול בריא, ומאחלים לך הצלחה בהמשך הדרך. ידידותיי, תלמידיי, חברות הקהל. קודם תודה. אני לא תקבל בלי נאום. קודם גליה, אחר כך בשביל מתנות צריך לעבוד. טוב, את היית המתנה שלנו. אז ככה, מדברים פה על וורד ועל דברים כאלה, כמו שנאווה אמרה. מה זאת אומרת? אנחנו עברנו ממכונת כתיבה למחשב. בדיוק. שלא זוכרת לא, אני לא זוכרת. תמליל אני רק זיווה זוכרת איך קראו לזה, אין דברים כאלה. זיווה זוכרת את התקופה שכל הוותיקות, הם קיבלו ראשונות המחשב, ומיד הפך להציץ. שמו עליו מפה ובובות ויותר לא נגעו. כולל? לא נכון, אני מעציבה. לא נכון. ממש לא נכון. מי נגע הפכה את זה להציץ? יכול להיות, אבל... אז זיווה אמרה, רגע, זה לא הציץ, צריך לעבוד עליו. וכשזה לא הפך להציץ, זיווה הייתה שם כל יום, אצלי בחדר כל יום. כדי שלא תסתכל אותו מהחיים. אז ככה, זה לא רק שהיא באה ללא לאות, הייתה לה גם איזושהי שיטה שבה באמת אנשים שהדפיסו על מכונות כתיבה לא חשמליות, זה לא... לדעתי אבל חשמליות לא היה, היה חשמליות. IBM לא היה. היה חשמליות. אנחנו קפצנו ישר מהחשמליות למחשב. איפה שוסטר? כאילו, קצת היסטורית. עכשיו זה לא מצחיק, מפני שמה שיש לזיווה שאין לאף אחד ולא יהיה לאף אחד. גם להיסטוריונים לא יהיה את זה. יש לה מכלי ראשון את ההכרה העמוקה של ההיסטוריה של מערכות המחשב שלנו. מה שמאפשר לה לאתר מסמכים גנוזים שאף אחד אחר לא יכול לחלום על לשים עליהם יד. זה לא דבר כל כך פשוט, כי באמת המערכות שלנו עד לא מזמן היו מערכות, איך להגיד, לא כל כך מתקדמות. בסדר, גם עכשיו לא מתקדמות. לא, בסדר. החשש הגדול שלנו באמת כשאמרו לנו שזיווה עוזבת בדיוק לאור העובדה שהמערכת שלנו אמורה להיות מתקדמת, שייכת ל1000 הזה או דברים כאלה, הייתה שכל העבר ירד לטמיון. אני עדיין חווה את החשש הזה. הוא ירד? אני ממש לא חושבת ככה. לא, זה שהוא ירד זה מאוד נחמד, אבל זה שאף אחד לא יכול להיכנס ולמצוא זה דבר אחר. ואנחנו ממש ביקשנו, כמו שנאווה אמרה, בשבילנו ולא בשבילך, שיהיה לנו את הידע הזה, כי אצלנו שיש הרבה מאוד מסמכים והרבה מאוד היסטוריה, זיווה הייתה הדרך היחידה לגלות אותה, והאמת היא גם לא טרחנו ליצור אצלנו ידע כזה, כי זיווה הייתה. זאת אומרת, תמיד היה מי לסמוך. עכשיו, מעבר לזה, אצלנו לפחות, אני מניחה שבכל המקומות, אני יכולה לזכור שנכנסנו לתפקיד, עשינו את מסיבת הפרידה ליעקב, ואז היה צריך לעשות מצגת. זיווה, אני לא יודעת כמה לילות היא ישבה פה כדי להתאים את המצגת למנגינה, היא גם פרפקציוניסטית. אז זה לא, שזה לא יהיה ליד ולא בסדר ולא זה, שזה יהיה פיקס וזה באמת היה פיקס. והיא תמיד באמת הייתה נכונה לעזור בכל שעה ומעבר לשעות, ועל זה אין לנו רק להגיד ככה. נעמת לנו מאוד, אנחנו ממש מצטערים ואנחנו כבר חסרים, אנחנו אומרים תודה ואנחנו מאחלים בהצלחה. תודה רבה. השבוע פניתי ליחידה, זיווה כל הזמן עזרה לי באיזה טבלה אקסל, לא חשוב. השבוע והיא לא כבר צריכה להתרגל שאיננה. פניתי ליחידת המחשב בירושלים, חיכיתי בערך 6 שעות, אבל עזבו את זה. אמרו לי, אמרתי להם,
דבר כזה. וככה יראו חיינו. אין דבר כזה, מה שאת כבר שכחת, הם עוד לא יודעים. עצוב לי טוב, קודם כל, רונית מצטערת שהיא לא פה, היא הייתה צריכה לנסוע לירושלים, והיא בטח יש לה הרבה חוויות מכל מיני מצבים שהצעת אותה. אני זוכרת אותך באה במצב חירום למשרד של רונית, ואני גם זוכרת את עצמי בכל מיני מצבים שכולי הייתי בלחץ, מה קרה למסמך מסוים, כבר הרבה שנים שבאת ובאמת פתרת לנו את הבעיות. אז ככה. גם פעם נורא מצטערים שאת עוזבת, אבל אני חושבת שמאז יצא טוב. כאילו, אתה נמצא בארגון כבר הרבה שנים, אתה מרגיש ביטחון, אתה לא רוצה לעזוב, אבל אם יקבלו לך עובדה, ואני משוכנעת עם הכישרון שלך, אנחנו כולנו יודעים שאת כישרונית, ואת עוד צעירה, ואת תפתחי דף חדש, ואני משוכנעת שאת תהיי מאושרת, תגידי טוב שזה קרה. אני משוכנעת, להיות בטוחה בכך, שתגידי, החיים שלך יותר נוחים שם, בזיכרון נדמה לי, נכון? תעשי עבודה מהבית, לא תתפוצצי, ויהיה כיף. אז בשם כולנו, והאהבה גדולה של כל הפעמים כולנות שרובם לא פה לצערי, אבל אנחנו מחבקים אותך ומאחלים לך בהצלחה. הגיע הזמן שלי? איפה לעמוד? אני אומרת לכם. מאיפה שהתחלתי? אני התחלתי. פה? טוב, לא רוצה פשוט להיות עם הגב לנכבדות שלו. לפרחים אין גב. טוב, קודם כל, אתם רואים, אני כבר מתרגשת, אני מקווה שאני לא אעצור בדרך, יש לי פה 2.5 עמודים, שקצת מה שעובר עליי, אהבתי. זה מאוד מרגש, כאילו, המעמד הזה, ואני מקווה שאני לא אעצור לבכות באמצע, כי אני לא רגילה לדברים האלה. שלא אותי שבמשרד שלהם לעשות. ונתחיל. שלום לכולם, אני מסתכלת סביבי, קודם שכתבתי את זה ראיתי את זה בדמיון, עכשיו זה אמיתי, זה עוד יותר מרגש, ורואה את כל מי שכאן הגיע לכבודי, פרקליטים נכבדים ואנשי מנהלה מהפרקליטות, חברים מאגף מערכות מידע שבחרתי להזמין אותם בפיצטה, שבאתם לחבק אותי במעמד מרגש של סיום עבודה. אני מאוד מתרגשת להיות זו שהזרקור מופנה היום אליה. אבל גם מוזר לי מאוד לעמוד פה בסיטואציה הזאת, שאני זו שנפרדים ממנה. ולא כמו בכל האירועים בהם באתי להיפרד מאחרים, שפרקליטים שפרשו, מתמחים שעזבו, או כשעובדי יחידת המחשב שעבדו לצידי, עזבו למקומות עבודה אחרים. הייתי בטוחה שהיום הזה יהיה רחוק. כאדם נוסטלגי מטבעי, מצאתי את עצמי בזמן האחרון עוברת אחורה בגלגלי הזמן. אז איך הכל התחיל? איך הזמן חלף כל כך מהר? כמה אנשים הכרתי בתקופה של חצי יובל? כמה פרקליטי מחוז התחלפו מאז? ופרקליטי מדינה? כמה עובדים לימדתי? וכמה חתונות ושמחות אחרות הוזמנתי? לכמה פרדות עצובות הלכתי? אתם שנתתם לי הרבה אהבה, תמיד כשפגשתי אתכם בחדרים, במעלית ובמסדרונות המשרד. אתם שחיבקתם אותי ונתתם לי להרגיש חלק מהמשרד, למרות שהייתי עובדת קבלן. איתכם ביליתי באירועים שארגנתם ובהשתלמויות של המזכירויות בכל רחבי הארץ, בטיולים גם, ונתתם לי הרבה אהבה. החלטתי לשתף אתכם ולספר לכם קצת על זיווה, שלא כולם מכירים. חלקכם ליוויתם אותי ברגעים היפים שלי, השמחים וגם העצובים שלי. הגעתי לכאן כאימא צעירה, בת 24, לסיוון, בת 4 חודשים, בדצמבר 1988, עם חששות גדולים של התחלה חדשה, של אנשים חדשים ושל מושג חדש, פרקליטות.
קבלת הפנים בפאנק הפלילי בבניין הקודם של בית המשפט הייתה מאוד חמה, בזכות צוות המזכירות ובמיוחד בזכות עליזה הרפז, שהייתה אז מזכירה ראשית והסבירה לי מושגים שלא היו מוכרים לי, וכך הכניסה אותי לעולם המשפט. די מהר נכנסתי לעניינים והתחלתי להדריך את המזכירות שחששו מהמעבר למחשב ומהשימוש בתוכנה החדשה, שבעצם החליפה את הניירת והרישום הידני, אליהם היו רגילים. אני כמובן לא ויתרתי לאף אחד, ובמשך הלימוד והתמיכה גרמתי לפחד שלהם להיעלם. כשהמערכת הממוחשבת נכנסה באופן מוקלט, הקשבתי לצרכים שלכם ועזרתי לכם לשנות ולהתאים אותה אליכם. אני זוכרת את המעבר לבניין הנוכחי, כאן פגשתי את פמה ואת פמתה, שגם איתם ביליתי זמן רב בהדרכה והטמעה של מאות תיקים ששכבו בחדרים. בהמשך עברתי לתקופה של שנה לפרקליטות מיסוי וכלכלה, כשבמקביל יצאתי להדרכות בבאר שבע ובאשקלון בפרקליטות. כשיתר המחוזות נכנסו גם לעולם המחשב, הגיעו מדריכים חדשים ללמוד את התורה ממני, לפני שהם עברו לתמוך בחיפה, נצרת, ירושלים ובאר שבע. כל מדריך עבר אצלי חפיפה יסודית לפני שיצא לדרך עצמאית. השנים עברו וחלפו, בינתיים אני רכשתי לי הרבה חברות וחברים חדשים בכל הארץ, ועם השנים עברו עליי הרבה שינויים, אישיים ואף מקצועיים. אבל תמיד הרגשתי שבניין הדר דפנה זה בעצם הבית השני שלי. השינויים האישיים היו בעיקר בתחום הזוגי. במהלך השנים שעבדתי כאן, הספקתי להתגרש כשסיוון הייתה בת 3, ואחרי תקופה ארוכה של חיפושים זכיתי באהבת חיי, סף, שנכנס לתוך חיי לפני 3 שנים, ואיתו עברתי לגור בזיכרון יעקב המקסימה. ביתי סיוון, שצעדה את צעדיה הראשונים בפרקליטות עוד בבניין הישן, היום בת 25, כמספר השנים בהם אני גדלתי והתפתחתי בין כותבי המשרד. השינויים בתחום המקצועי היו רבים. ב-1996, לאחר שהוחלט במשרד המשפטים לעבור למעבד התמלילים החדש דאז וור, למדתי באופן עצמאי את השימוש בתוכנה, ובתוך זמן קצר התמקצעתי בתוכנה והגעתי לרמת ידע גבוהה. בניתי תבניות מסמכים והתאמה לפרקליטות ויצרתי מגשי קיצור לעבודה יותר מהירה וקלה בשיטה ייחודית שפיתחתי. אמנם הדרכתי את הפרקליטים, אבל במיוחד אהבתי את ימי ההדרכה למתמחים החדשים שהגיעו פעמיים בשנה במרץ ובספטמבר. אז כל הדרכה של רוב הסתיימה במחיאות כפיים שלהם, שתמיד העיפו אותי למעלה. עד היום, כשאני פוגשת מתמחים לשעבר וגם כאלו שהפכו לפרקליטים מן המניין, הם תמיד מודים לי על הידע הרב שזכו בו בזכותי, ואיך היום הם כותבים מסמכים בהנאה ובקלות. כמו יוסי קורפר, איפה? הנה קורציה, בואו. בשנת 2001, לאחר שנס טכנולוגיה זכתה במכרז של משרד המשפטים, מוניתי למנהלת היישומים של הפרקליטות. קיבלתי אוטו מהחברה והסתובבתי ברחבי הארץ, שבעצם הרחבתי את תחום התמיכה שלי למחלקות ואגפים שונים במשרד, כמו מח"ש, סיוע משפטי והמחלקה לגישור. תוכנה נוספת שהתמחיתי בה הייתה אקסל, ובעזרתה נפתח לי עולם שלם של אתגרים, שבניתי דוחות סטטיסטיים למחלקות השונות, ובמיוחד כשבניתי את לוח הכוננות של פמתה בפלילי מדי חודש. זה הסוד הכי שמור במדינה. גיליתי אותו למוריה גרי. אני בטוחה שהיא תעשה עבודה נהדרת. זיווה, למה גם למזכירות עשית? שלא יחליפו אותך, מוריה. 7 שנים מאוחר יותר, במאי 2008, לאחר שמלמתי זכתה במכרז של משרד המשפטים, חתמתי על הסכם עבודה ל5 שנים, שהסתיימו ב-30 באפריל לפני כשבועיים. החתימה על ההסכם הייתה לאחר מאבק של פרקליטים בכירים, ובראשם אריאלה אנדבר, זיכרונה לברכה, שפנו למנכ"ל המשרד במכתבי תמיכה חמים, לאחר שהשכר שהציעה לי החברה בהתחלת המשא ומתן, היה נמוך מהשכר שהרווחתי קודם. בזכותה אנחנו פה. אני פה הייתי.
במרץ 2010 הציעו לי לעזוב את התמיכה ולעבור אל מחלקת הפיתוח, לעבודה מול מחשב ומאחורי הקלעים בתפקיד של הסבות נתוני מערכת הפרקליטות בכל הארץ למערכת החדשה שהייתה אז בהקמה, תנופה, שתהיה משותפת לעבודה בכל המחוזות. השינוי היה מעניין, אבל לא קל מבחינה רגשית. הייתה חסרה לי הנגישות לאנשים. השיחות שבסיומן שמחתי שעזרתי לעוד אחד שהיה במצוקה, שגרמתי לעוד מישהו לחייך. מצאתי את עצמי מתגעגעת לשיחות שנפתחו במשפט, איזה מזל שאני מדבר איתה. מתגעגעת לשיחות התמיכה ולשירות שנתתי, שבעצם מילאו אותי בהרבה אהבה ושמחה, אנרגיות טובות ומוטיבציה גבוהה לשיחות התמיכה הבאות. מדי פעם במהלך השנים האחרונות עוד העזו כמה פרקליטים לבקש את עזרתי, ואני שמחתי לתת יד ושתמכתי בעבר. בינואר 2014, כשהודיע לי מנהל מחלקת הפיתוח שהחוזה שלי יסתיים בסוף אפריל ולא יוארך, מהסיבה שהתפקיד שלי מיותר, ומשיקולים שונים שלא פורטו על ידו, ההלם שלי היה מוחלט. לא תיארתי לעצמי שהיום, כשאני בת 50, לאחר שיותר מחצי חיים עבדתי במשרד, אני אצא לדרך חדשה, ואני כבר לא אהיה חלק ממשרד המשפטים. היום שממנו חששתי יגיע כל כך מהר ובלי הכנה מוקדמת. למזלי, שבוע קודם להודעה, החלטתי ליזום פגישת מחזור של החברים שלא פגשתי מכיתה ט'. 35 שנה אחורה, מחזור א' של חטיבת הביניים אחד העם פתח תקווה, בהתעסקות באיתור החברים ובארגון האירוע שצפוי להתרחש השבוע ביום חמישי, בהשתתפות יותר מ100 בוגרים ו25 מורים, גרמה לי לא לדאוג יותר מדי ואפילו לשכוח את יום הדין המתקרב. היום, לאחר יותר מ-25 שנים של עבודה, ונתתי למשרד המשפטים שירות מכל הלב, תקופה שבה זכיתי להטביע את חותמי במשרד ולהיכנס לליבם של הרבה אנשים טובים, בזכות האהבה, ההכרה והערכה הרבה שקיבלתי מכם, המשכתי והתמדתי בתפקידי לאורך השנים, גם כשהיו לא פעם עומסים שדרשו אף להישאר עד אור הבוקר במשרד. קשה לעזוב את המקום שהיה לי כמו בית, גם ממש קשה לי עם פרידות, פרידה ממכם, מהחברים. ורגע לפני שאני נפרדת, אני לא יכולה שלא לזכור ולהזכיר את אבא שלי. ממנו נפרדתי בקיץ שעבר. פרידה עצובה לאחר שנאבק 3 שבועות על חייו. אבא לא זכה להיות פה איתי, אבל הוא בטח גאה מאוד שם למעלה, כמו שתמיד היה גאה בי מהיום שאני זוכרת את עצמי. אבא תמיד אמר שאני כמו ג'יבה, שהיא כספית, והתכוון למרץ ולתזזיתיות שבה אני מתנהלת. אני רוצה להודות לכל מי שהגיע לכבד אותי ביום הזה, לכל מי שטרח בארגון המסיבה בזמן קצר, במיוחד לסער, לכל מי שאפה את העוגות המקסימות האלה, ואני לא יודעת מי עוד טרח, אני מאמינה שגם הבנות ברבא ונעמי, אבל סער, וכל הכבוד לך, אני ממש מאמינה. למשפחה היקרה שלי, שבראשה אימא שלי, שתמכה בי ועודדה אותי, שהגיעה העת להתחיל להגשים את חלומות שלי, שתמיד לא היה לי זמן אליהם, לשנות אווירה ולצאת לדרך עצמאית בתחום של מתן שירותי מחשוב למשרדים קטנים, הדרכות מתקדמות של אופיס במכללות, ואפילו הקמת חברת הפקת אירועים לפנויים פנויות, עליה אולי תשמעו ממש בקרוב. החלומות שלי כבר מתחילים לקרום עור וגידים, וכבר בשבוע הבא מתחיל לעבוד עם הלקוח הראשון שלי. חברת בנייה שמבצעת פרויקטים של פינוי-בינוי גם בשכונה שלי בפתח תקווה, פרויקט אותו יזמתי לפני 4 שנים. כמו שאומרים, כל סוף הוא התחלה של משהו חדש, וכך אני מרגישה. בחרתי לסיים במילים מתוך שירו של יהודה פוליקר, התחלה חדשה. בכל סיום יש התחלה חדשה, בכל דרך היא דרך קשה. זהו הזמן, זה היום, זה הרגע, החופש קורא לי בכל הכבישים. זה הזמן, זה היום, זה הרגע, החופש קורא לי לצאת לחיים חדשים. תודה ולהתראות, אולי יום אחד ניפגש.
לא אמרו לנו שרק זה חתים. חשבתי שדיברת עליי. כל מה שמדברות זה בזכותך. רבותיי, בתיאבון. ציפי, הסוף מחכה לדעת מי ענייני מחשבים וכל זה, נכון? תיירות? התמונה. ומרוצה? שעשה להם שם את כל הענייני מחשב? לצלם כאלה אנשים, כי אני לא רוצה לראות את זה. אני לא ראיתי אף אחד. כל מי שבא, אני ראיתי עם טריס. תודה. המון בהצלחה, ואני מסכים עם מה שזיו אמרה, זה לטובה. להתראות לטובה. Thank you.
שיהיה לו טוב שם, הרבה שנים.